ברוכים הבאים לפולין. We are from Israel. We came on a school trip to visit some places like Majdanek and Auschwitz. כמו שאתה לא מתכונן לזה, אתה לא יכול לדעת איך זה... זהו, זה היה לי היום הכי מרגש היום. מה קורה, ניץ? למה את לא מדברת איתי? שאתה הייתה לעשות פיפי בשקט, סבבה? תגיד, עידו, אתה וניצן, יש ביניכם אופי? שפה צריך להשלים שעות שלה דחוף, נזכר איתך. אנחנו נעשה עכשיו הפסקה בסיפור של יוסף, ואנחנו נתחיל לראות עכשיו את רשימת שינדלר. מה? למה? 10 דקות, כיבוי אורות, כולם לחדרים. מה קורה, ניץ? מה נזכר איתם? הכל סבבה. אני בסדר, באמת. תגיד, אתה מטומטם, אתה לא קולט מה אתה עושה לה? היא ילדה גדולה, תן לה ליהנות, מה יש לך? אז ככה, קודם כל, לפני הכל, כולם לוודא בבקשה שאין לכם שום זכר לכיתוב בעברית, כל דבר שככה יכול לבצבץ ולהסגיר את הזהות היהודית שלנו. I need to go to Auschwitz. יש לי סיכוי... אני חושבת שדווקא טרבלינקה הייתה הכי מרגשת בשבילי. וגם לא הייתי בטוח שאני רוצה ללכת לקרבי, אבל... האמת שעכשיו אני מבין כאילו כמה זה באמת חשוב לי. כי כאילו היום אנחנו, כאילו יש לנו את המדינה שלנו וכזה את הצבא שלנו ואנחנו חזקים וזה כבר, זאת אומרת, היום זה לא יכול לקרות לנו יותר. ואני שם על עצמי ועל העיר ואני שם